זינר, שנהרג, והוא בן 30 במותו, בשנת 84 בלבנון. מי שמכיר את גזרת הרי השוף, הגזרה המזרחית, אחי הסמח"ט התוכחני, ובעצם זה היה בתקופת השהייה בגזרה המזרחית בלבנון, תקופה שבה התחילו לעשות אימונים ולהתיישב ולבצע תשתית צה"לית באזור. במהלך תרגיל של החטיבה שלו, שאז היה נקרא אגד ארטילרי, אחי ביקש מהקמב"ץ להתלוות אליו, לעשות סיור, לראות את הכוחות הלוחמים, את התרגיל, את הפריסה של הכוחות, הירי, ותוך כאלה שהם נוסעים, אז הגיע נגמש ממול, מי שזוכר אז היה צירים מאוד מאובטחים ובדוקים, ומה שמעבר לצירים לא היה בדוק, והגיע נגמש ממול, ואחי כדי לפנות את הדרך לנגמש, סטה מהציר, ועלה על מוקש, המוקש התפוצץ מתחתיו. אגב, הוא הקפיד כל הזמן לומר לחיילים שלו, לפקדים שלו, למסולים, היה סמח"ט, אז להגיד, חבר'ה, לא לרדת מצירים בשום פנים ואופן, אין לי מושג מה עבר לו בראש בזמן שהוא ירד מהציר. הוא אמר לחיילים שלו, אין לי שום כוונה ללכת אחרי ארונות, אתם תישארו לי בחיים וזאת פקודה. כך אמר. וב-84, ב-12 לספטמבר, ב-10 לספטמבר 84, עולה על המוקש. המוקש התפוצץ מתחתיו, הבחור של ידו לא הראה לו מאומה. פשוט נשאר כפור, מבוהל, רועד, הכי עף מהג'יפ, ונפל כעבור איזה 30-40 מטר על הארץ, בהתחלה היה בהכרה, לאט לאט מהפציעות, הדף הרבות של פיצוץ מוקש, אפשר להבין שלאט לאט מאבד דם, מאבד הכרה, מסוק של 6-9 יצב שם תוך שניות, אנשים, צוותים רפואיים מייצבים לייצב את המצב שלו, מאבד את ההכרה, טסים לרמב"ם וכעבור יממה, אחרי שהוא פצוע אנוש, הוא נפטר מפצעיו ברמב"ם. סיפור אחד מ-23,900 של נופלים במערכות ישראל מקום המדינה ועד היום. סיפור בקצרה, סיפור קטן שבעצם נותן פה להראות את המחיר הכבד שאנחנו משלמים על היותנו במדינה הזאת. ואת הערכים שהיו לכל נופל ונופל, הזמן שלי פה קצר מאוד, אבל ברור שאם הייתי יכול לספר לכם עוד, ויש כמובן הרבה מאוד חומר באינטרנט עליו, יאיר זינר, גם פורטל שהקמנו לזכרו וגם בפייסבוק, אז האיש עמוס ערכים, קצין מבריק, אדם מאוד מבטיח, והיה ברור שהוא הולך להיות לפחות קצין תותחנים ראשי, וגם הצבא איבד קצין מיוחד, וגם אנחנו איבדנו אח מיוחד, וברור שאני בטוח שלכל אחד מהנופלים יש סיפור כזה של חיים שנגדעים ואין לדעת מה היה קורה אילו היו נשארים בחיים. ומה יש לי להגיד לכם בתור אח שכול ביום הזה? את הנופלים אפשר להחזיר, אבל אפשר בהחלט לאמץ את הערכים שלהם, להיות אנשים יותר טובים, כל אחד מתחומו, כל אחד בגזרה שלו, כל אחד במשהו קטן, קצת יותר טובים, קצת יותר סבלניים, קצת יותר נחמדים אחד השני, לעשות משהו טוב כל יום, לנסות להיות הגרסה היותר טובה של עצמנו כל יום. אני חושב שזה יעשה אותנו בהחלט ראויים לנפילה של הפנים. תודה. הרבה תודה לאסף. כל הזמן. טוב, הרבה תודה. אנחנו נתקדם השנה. התצפית הזאת היא לזכרו של מנחם רוסק. מנחם רוסק איש נען, אדם צנוע שתרם רבות בהרבה תחומים. אני אזכיר רק דבר אחד, במלחמת העצמאות הוא יושב בראשית המלחמה בירושלים ואחראי על שיגור שיירות מירושלים לתל אביב. הוא יושב בחדר שכתוב עליו שמעון פורמן, ומי שיודע, מלווה השיירות כונו פורמנים על שם החדר הזה. בהמשך, הוא כאשר מקימים את חטיבת הראל, הוא מצטרף אליה ומקבל תחת פיקודו את הגדוד החמישי של הפלמ"ח, שהוא סיפור ענק בפני עצמו. אם מישהו, שוב, אני מזמין אתכם להיכנס לפייסבוק שלי, כתבתי על סיפור יזור, שהוא ההתחלה של מה שנקרא פלוגת הקו, שהפכה להיות הגדוד החמישי. זאת
אותו גדוד שלחם בקרבות רבים, ובהמשך הוא הופך להיות סמח"ט חטיבת הראל. הוא שירת לאחר מכן כמג"ד במילואים, מג"ד שריון, במבצע קדש הוא הציל את הגדוד שלו ממערב מצרי, ורגע לפני שפורץ מלחמת ששת הימים, בנו יפתח בסיור באזור ניצנה, חטף מכת חום, היה שרב כבד, ונהרג, הוא החלל הראשון שנען מלחמת ששת הימים, שבוע לפני המלחמה. אבל הסיבה האחרת, והיא קשורה מאוד לתחנה האחרונה שלנו, זה שאנחנו יכולים לצפות מפה, בין השאר, לאזור הקרבות של חטיבה 7. תל גזר והיישוב כרמי יוסף מימין לא מסתירים לנו את אזור לטרון דרך בורמה. עכשיו, חטיבה 7 הוקמה בחיפזון. כרקע היסטורי אני אומר שיש להגנה ערב עם הקמת המדינה 6 חטיבות מרחביות. לא כולם באמת חטיבה בגודל, אבל כך קוראים להן. גולני 1, כרמלי 2, אלכסנדרוני 3, קרייתי 4, גבעתי 5, עציוני ירושלים 6. אין להגנה כוח, מה שקוראים להם עתודה מטכלית, כי הפלמ"ח שנועד להיות עתודה מטכלית כחטיבה אחת פוצל ל3 חטיבות, אף אחת מהן לא מלאה, וכל אחת הייתה תקועה במקומה. ואז מחליטים להקים חטיבה נוספת, מקימים אותה מכל מיני מקומות, למשל קורס הממ"מים של ההגנה, קורס הממ"מים האחרון, הקורס שאחד מחניכיו היה טדי פוחובסקי, שהוא האיש האחרון שבו נדבר היום, קורס מקים של הפלמ"ח והמון עולים חדשים. חטיבה מנתה 3 גדודים, גדוד אחד שבסיסו היו אנשי הפלמ"ח, גדוד 73, על זחלמים ומשורייני סנדוויץ', ושני גדודים שרוב אנשיהם היו עולים חדשים, 71 ו-72. החטיבה נכנסה לקרב לא מוכנה בגלל הלחץ של בן גוריון בעניין לטרון. היא הייתה שותפה לשני מבצעים כושלים, בינון א' ובינון ב'. נכון שהכוח הראשי שלה לא לחם ממש על הטרון, אבל היו לה אבדות בשני הקרבות. ובהמשך החטיבה הזאת יפתחה את דרך בורמה. אני לא יודע אם אתם יודעים, השמה המקורי של דרך בורמה היה דרך 7, ועד היום לחטיבה 7 יש אנדרטה בלטרון, מי שמכיר אותה. 139 חיילים איבדה החטיבה בקרבות באזור לטרון דרך בורמה. אבל לא העבירו אותה? הייתה במקום אחד או שהעבירו? רגע, לאט, לאט, סבלנו. מתוך כמה? שנייה, מתוך כמה בכלל? כן, כמה חיילים? בגזרת לטרון, דרך בורמה, היו לנו קצת יותר, שוב, שאלה מה גומנים בגזרת לטרון, היו קצת יותר מ-200, אוקיי? אני לא אכנס כרגע למיתוס העולים החדשים שנפלו כמו זבובים. אני אומר, זה לא היה ולא נברא. זה מיתוס שהוא שקרי, אבל זה לא המקום לדבר עליו. אבל בלאגן היה נורא. ואני אזכיר אותו עוד מעט. בסדר? הבלאגן היה נורא. בחטיבה 7. בהמשך, בעטו למעלה את מפקדה הראשון, שלמה שמיר. עשו אותו מפקד חיל האוויר, אחר כך מפקד חיל הים. חיל הים וחיל האוויר. או להפך, מוטי סומך על מוטי. ומינו לקצין אמיתי, קצין יהודי קנדי, בן... תאמר את השם משפחתו.
והייתה, בקרובות אחר כך, הייתה החטיבה הכי טובה של צה"ל. אבל זה כבר היה בצפון. היא לחמה בגליל במבצעי דקל וחירם. אוקיי? אבל נעזוב, אני אומר רק על הלחימה פה. מדוע? אילו מחלליה והפצועים שלה שנפטרו, שפונו משדה הקרב, הפצועים והתנבוכים איפה טופלו? בית ברל בנען. רק הוא עבור לבתי חולים אחרים. והחללים נקברים על הגבעה הזאת. בערך כ-90 איש, אין לי מספר מדויק, אבל בערך כ-90 מתוך 139 נקברים על הגבעה הזאת. עכשיו, בעצם בכך נחנך פה בית קברות, כי הגבעה הזאת הייתה מחוץ לקיבוץ, רחוקה מהקיבוץ, ובראשית המלחמה אפילו ירו ממנה על הקיבוץ. אבל אנחנו כבר אחרי חודש מאי, בחודש מאי חטיבת גבעתי מטהרת פה את כל הכפרים. מטהרת את נענה, מטהרת את הכפר אבו שושה שנמצא במורדות תל גזר, את סטריה ואת עקיר וכן הלאה. ואז הגבעה הזאת חדלה להיות מקום ירי, והופכת אמרנו להיות בחודש מאי בית קברות לחללי חטיבה 7. אז זה הסיפור המאוד מקוצר על חטיבה 7. אמרתי ששלושה חללים היום, שלושה אנשים מלב הסיפור שלנו, עם הסיפור של יאיר שסיפר אסף, ואנחנו ניגש עכשיו סמוך לקברו של טדי פוחובסקי, האחרון מבין לוחמי חטיבה 7 שנשאר כאן, כי אחרי המלחמה זה היה בית קברות זמני, כל החללים יצאו מכאן ונקברו בהמון בתי קברות בארץ. טדי נשאר כאן כי הוריו אמרו שסבל מספיק, שינוע. עכשיו, על יד הקבר קצת צפוף, אז תעמדו בפריסה רחבה. אולי את הסיפור שספר פה, מה? אולי אני אספר פה, בסדר. אני אספר פה, אני מסכים. רגע, אבישוש? אבישי? רגע, אני צריך אותו. אם ככה, בוא רגע, בבקשה. אולי עד שאבישי מגיע, רק מה... איך אני הגעתי לסיפור? בוא שנייה, תהיה ידידי חמוד. אתם תראו שהמצבה היא מיוחדת. זאת המצבה היחידה שאני מכיר בארץ, שעליה כתוב מוסמך האוניברסיטה. את הסיפור אני תכף אספר, אבל זה תפס תשומת ליבי, וגם כתוב שהוא נפל בלטרון. בתאריך שהיה מבצע גדול בלטרון שנקרא מבצע יורם, שכרגע אני לא אכנס אליו כמובן, אבל הוא לא נמנע על חללי מבצע יורם. ואז בחיפוש מצאתי סיפור שחלקו עד היום לוט בערפל. אני אתחיל מסיפורו של טדי ואני אמשיך בסיפור הקרב. טדי נולד בתל אביב ב-1921. אביו אריה לייב פוחובסקי, יהודה לייב פוחובסקי, נמנה על ראשוני תל אביב, היה רופא גינקולוג, עמד בראש מערכת הרפואה ברחובות, נס ציונה, אחר כך הקים בית חולים בתל אביב, שהיה גם בית המגורים של המשפחה, הרבה ילדים נולדו שם. איך קראו לו? בית חולים. אני לא זוכרת, מה השם בית החולים? בית חולים גלעד. גלעד. אני חוזר אבל לסיפור שלנו. כשהוא סיים את גימנסיה הרצליה בגיל 16.5, הוא רוצה ללמוד רפואה, אבל אביו אמר לו, אביו הרופא, הארץ צריכה מומחים לחקלאות. אז הוא עשה שנה במקווה ישראל והלך ללמוד בחקולטה. עם הקמת הפלמ"ח הוא היה בין ראשוני המתנדבים, היה מוקף בפלמ"ח, אבל כשהתחילה ההתנדבות למה שנקרא הרגימנט הארץ ישראלי, מה שקדם לבריגדה, הוא חושב שבפלמ"ח לא עושים כלום, מתצרף לשם. ב-1940 הוא הכיר על חוף הים נערה יפה בשם בלה, וכעבור תקופה לא ארוכה נשא אותה לאישה. ב-1944 נולדה להם בת, עידית. עידית נמצאת איתנו כאן. כבר
כבר לא כל כך ילדה. היא כבר לא כל כך ילדה, והיא אגב ניתנה לימים רופאה בעצמה. מכל מקום לסיפור שלנו, הוא יצא עם הבריגדה ולחם בקרב על הסניו. מי שיודע קצת את תולדות הבריגדה, זה היה הקרב האמיתי היחיד שלה. לאחר מכן הוא היה כמו אנשי הבריגדה, פגש... סניו זה באיטליה? איפה זה? באיטליה, צפון איטליה. רוונה הם קבורים, החללים. החללים קבורים ברוונה, נכון. לעניין שלנו, ברשותכם, פגש כמו לוחמי בריגדה אחרים את ניצולי השואה, חוויה מאוד עמוקה. תוך כדי לשירות צבאי בצבא הבריטי, הוא גם מתכתב בנושא החקלאות עם אוניברסיטה באנגליה. חזר ארצה, סיים את התואר הראשון, ובדצמבר 47 קיבל את התואר השני, תואר המוסמך. דצמבר 47 הוא גם בין ראשוני המתנדבים בהגנה באזור תל אביב. בפברואר נשלח לקורס קצינים, קורס ממני שהזכרתי קודם, הקורס האחרון של ההגנה, ובאפריל סיים את הקורס, נשלח לקורס על הבזה, המקרה הכי כבד שהיה אז להגנה, ולאחר מכן עם הקמת חטיבה 7 נשלח כקצין מקלעים לחטיבה 7 לגדוד 72. הוא היה שותף במבצע בינון א' של גדוד 72, ניסה לטהר את אזור בית סוסין עם עבודות די כבדות. שוב, את התקפה העיקרית על נטרון לא עשה, לא עשה חטיבה 7, אלא עשה גדוד 32 של חטיבת אלכסנדרוני, אני לא אקרא לפרטים. ובמבצע בינון ב', חמישה ימים אחר כך, הגדוד שלו, שהיה ברובו עולים חדשים, תקף את הכפר דר איוב. שוב, בלגן ענק שם, נסוג עם 11 הרוגים. כשטדי הגיע הביתה לחופשה קצרה היה מזועזע, כי הבלגן בשתי התקפות היה נוראי. ובלה, אשתו אמרה לו, אל תיסע לשם. אבל לא יכול היה לו לנסוע. כאשר מגלים את דרך בורמה, רוב דרך בורמה, אולי לא יודעים את זה כבר, הייתה בכלל קיימת כדרכים נפרדות. הייתה דרך מנדטורית בריטית שעלתה עד הכפר בית סוסין, ומתחת בית סוסין הייתה דרך שההגנה, חטיבת גבעתי עשתה כדי לעקוף את לטרון שנקרא דרך האיילות. האיילות זה הקוד למשוריינים. אבל היו 3 קילומטר שצריך לעלות ולרדת לצד שני מעל בית סוסין, ושם לא הייתה דרך. וזה היה הקטע הקשה, וצריך היה שם לחצוב דרך. במהלך חטיבת הדרך נורו על הסוללים בחיל ההנדסה יריות, ואז החליטו לתפוס, מי שמכיר את השטח, אם אנחנו רואים את הגבעה מעל בית סוסין, יש עמק שבו עוברת אחר כך דרך האיילות, ומעליו עוד רכס, מזרח עלו. לשלוח כוח של חטיבה 72, של לגדוד 72, להגן על השלוחה הזאת כדי שלא יפגעו בסוללים של הדרך. הסיפור הוא סיפור קשה, כי חלק גדול מהחיילים שלחו לך בתשעה ליוני, בכלל עוד לא ירו בחיים שלהם ברובה, עולים חדשים. הממם יצחק לבנה סירב לפקד על העלייה לשם. אבל כשהכוח עלה, הוא עלה בתור טוראי. כשהם הותקפו על ידי כוח ערבי, התחילה נסיגה מבוהלת. גם שם המפקדים נשארו לחפות כדי שהטוראים יוכלו לסגת. בקצה השלוחה הייתה עמדת מקרא של בזה, ושם נהרג טדי. לפי עדות חבר שלו, הוא יצא לסייע לפצוע, ואז הוא נהרג. בלילה חזרו לשם כוחותינו, פינו 8 גוויות משם, כולל זו של טדי. גוויה תשיעית נמצאה חודש וחצי אחר כך. כולם כאמור נקברו כאן בנען, רק טדי נשאר איתנו. ואני רוצה ברשותכם, איפה התיק, הבישוש? לקרוא כמה קטעים ממכתבים שטדי שלח לבלה, אשתו,
מרגשים במיוחד. תודה חמוד שלי. 27/10/44. חבל שאינני מאוחל לכתוב לך את אשר אני מרגיש. אמש נוכחתי שאינני יכול להירדם, ולכן נאלץ שכני לשמוע וידוי אהבה מלא דמעות. ליבי נמס ממש מהאהבה הבוערת שלי אלייך. עיניי פשוט מלאו דמעות, אך לא דמעות צער, כי עם דמעות עושר. עושר על אשר הנה הגורל אותך לידי. נתמלאתי רצון אז לחבקך, לנשקך מנשיקות פי. נתמלאתי ערגה להריח את נשימתך, ללטף את שערך, וללחוש באוזנייך דברי אהבה מתוקים מדבש, לבטא את אהבתי הגדולה במילים. אף על פי שהלקסיקון והשפה אינם מושלמים עד כדי כך שיוכלו לתת ביטוי נכון להרגשות החזקות והעצומות הללו. 9/2/45. אני חוזר ושונה ומשלה שגם עכשיו ותמיד קיימים בתוכי רצונות עזים להיות איתך. אך יחד עם זה, חושבני שאין לאדם לוותר על כל רעיון ואידיאל, יהא זה אידיאל לאומי של מילוי חובה או אידיאל של חברות ועזרה הדדית. איננו חיות בודדות לחברה, אנו מצויים מסגרת החברה שלנו חייבים להיכנע למוסרה ומנהגיה. ילדתי זמן רב היססתי אם לכתוב לך את זה, כי פחדתי שתפרשי את דברי פירוש בלתי נכון, שאני אוהבך פחות. להפך, אני אוהבך עד טירוף, והחלטתי זו אינה מראה על גרעון אהבה. אני רוצה להיאבך תוך גאווה על הקרבה העצומה, ועל ההקרבה, ההקרבה הרבה והעצומה שהקרבתי לעמנו. בטח שנות פירוד ממך, אני ישבתי אתה לכתוב אליך תחת לחץ געגועי אלוהתים אלייך ילדתי. עצב מתוק, זה הידוע לי כה יפה, כשאוחזי בי, אישי הסנטימנטליות. את היחידה שאני אוהב ואוהב. הוצאתי זה עתה את כל אוצר תמונותיי ואני מסתכל בהן אחת אחת. הנה הגעתי לתמונות שבהן מתחילה להופיע עידית הנחמדה שלנו. בהתחלה היא נראית כאכבר, כפי שהכרתיה, אבל מתמונה לתמונה מורגשת ההתקדמות והבאה והתמונה המובעת בפרצופה הנחמד. אני כבר מצפה לעוד תמונות שצריכות להגיע, לפי מה שאני מבין מזה שצילמת אותה שוב. אנא, הצלמי גם את איתה. כל כך נחמד לראות את שתיכן בתמונה אחת. חברות חברים, ניגש אל הקבר ועוד כמה מילים אחרונות שלי. בואו. איך הגיע המכתב? מה? איך הגיע המכתב? בואו תערכו פה, יש קצת יותר מקום. אין הרבה מקום פה, אני כבר אומר. כי אני צריך פה קצת... עזריאל? לא. בואו בבקשה לכאן. אפשר גם לעמוד כאן, יש פה קצת יותר מקום. סבא, ביוט, אתה נזק שחיית פה? לא זוכר. אוקיי, איפה עידית?
רק עידית, בואי תצרפי אלינו פה, בסדר? תגיעי מכאן, יהיה יותר קל. גבירותיי ונכבדיי, אנחנו לקראת סיום. אני רוצה לסיים עם שיר קצר קצר, אבל לדעתי שמבטא הכל, שיר של יהודה עמיחי שנקרא גשם בשדה קרב. גשם יורד על פני אחי החיים אשר מכסים את ראשם בשמיכה, ועל פני רעי המתים אשר אינם מכסים עוד. תודה שבאתם. אני מקווה שנוכל להמשיך במפעל הזה של שביל הנופלים, אבל חס ושלום שלא יצרף אלו אחד אליהם. איפה הקבר? הקבר כאן. אתם מוזמנים באופן אישי לבוא להניח אבן. תודה לעידית שבא. ונתראה ודאי בשנים הבאות. כמה אישה אבא שלך נכנס? המצבה הקטנה זה עצמה התורית? לא, זה תוספת, אני לא יודע אפילו מתי היא נהיה. היא די חדשה. כן? אני זוכר את הקבר, את המצבה בלי זה.